שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אם אתם ילדים, אתם ממש הולכים לאהוב את הסרטון הזה. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים ארטיק קינדר. כן, כן, מה ששמעתם, ארטיק קינדר. ביצת קינדר במילוי גלידת קינדר בואנו וכל הטוב הזה על מקל. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. מתחילים בלטחון 4 יחידות קינדר בואנו. טוחנים עד לקבלת ממרח. שימו לב שהתערובת לא צריכה להיות לגמרי חלקה. ככה זה נראה. בקערת המיקסר נשים 250 מיל שמנת מתוקה, כף פודינג וניל ושתי כפות חלב מרוכז. אפשר לשים מייפל במקום החלב המרוכז. נקציף עד לקבלת קצפת יציבה. כזאת. נוסיף את מחית הקינדר בואנו לתוך הקצפת ונערבב בתנועות קיפול בצורה כזאת עד שהתערובת אחידה. ניקח ביצת קינדר ונפתח אותה לחצי. נעביר את הגלידה שלנו לסקית זילוף, אפשר כמובן למלא עם כף, פשוט ככה זה יותר נוח. שימו לב שכמות הגלידה מספיקה ל8 ביצי קינדר. ניישר את הגלידה ונשים באמצע מקל. נסגור בצורה כזאת ונניח בתוך כוס קטנה כדי שזה לא יזוז במקפיא. נכניס למקפיא לשלוש שעות לפחות. המסתי במיקרו שוקולד לבן בפולסים של 30 שניות והעברתי לסקית זילוף ויצרתי חור קטן. אני מזלפת על הביצה שקפאה, השוקולד מתקשה ממש ממש מהר, אז שימו לב שאתם ישר מוסיפים מעל את הסוכריות. וטאדם! תקשיבו שאני בהלם ממה שיצא. וכמובן ביס, וככה זה מבפנים. וקבלו את השלמות הזאת. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. אם אהבתם את הסרטון, תשתפו את החברים שלכם שיגיע לכמה שיותר אנשים. ותרשמו לי בתגובות מאיזה ממתק אתם הייתם עושים גלידה. ונעבור למבחן הטעימה. וואי, איזה טעים. אימאלה, איזה טעים. אין טעים כזה.